פריצת דרך בטיפול בפצעים מורכבים. פצע שאינו מחלים, הוא לא רק בעיה רפואית, אלא חוויה פוגעת באיכות החיים בכל המובנים. זה מתחיל בשינה בלילה ועד היכולת לצאת מהבית. עבור הרבה מאוד מטופלים מדובר בהתמודדות יומיומית עם כאבים, מגבלות תפקודיות, חשש מסיבוכים. עכשיו מגיעה בשורה חדשה. שלום דוקטור אייל שפירא, מומחה לכירורגיה פלסטית, אסתטית ומשחזרת בבית החולים שמיר, מה שהיה פעם אסף הרופא. נכון. אהלן. טוב, תראה, קודם כל בוא נלך לבסיס. מה זאת אומרת פצע מורכב או פצע שלא מחלים או... אז פצעים, כולנו חווינו פצעים, ובדרך כלל אנחנו נפצעים, נגרם פצע, והגוף יודע לרפא, ואנחנו בעצם מחלימים, הפצע נסגר, ולעיתים נשארת צלקת, או כמעט תמיד נשארת צלקת. אבל ישנן סיטואציות שבהן יש פצע שהוא מורכב. לדוגמה, לאחרונה, בעקבות המלחמה, פצעי מלחמה, פצעים בגפיים, פצעים באזור הבטן, הגב, פצעים שגדולים מאוד, ואם ניתן להם להחלים מעצמם ייקח המון זמן. יש גם אוכלוסייה של אנשים, יכולה להיות מבוגרת, או עם מחלות, או עם בעיות רפואיות, כמו בעיות של כלי דם, או סכרת, כן. שבעצם מופיעים פצעים, והפצעים האלה לא מחלימים. ועם האוכלוסיות האלה אנחנו צריכים להתמודד במסגרת המחלקה לכירורגיה פלסטית. בעצם אנחנו משחזרים ורוצים לקדם את ריפוי הפצע ולסגור את הפצעים. אז מה בא, עכשיו אנחנו עוברים מהתיאור של פצע ומה קורה איתו, לתוך הטיפול, הטכנולוגיה שמטפלת בדבר הזה. מה חדש פה? בעצם יש טיפולים שהם מקובלים, אם זה חבישות וחבישות מתקדמות, שמאפשרות תנאים אידיאליים כדי לקדם את ריפוי הפצע. לא תמיד זה מספיק, וישנם גם טכניקות ניתוחיות כמו הזזה של רקמה ממקום אחד למקום שני, ואולי הטיפול הנפוץ ביותר זו השתלת עור. נכון. ובהקשר הזה, לפעמים לא ניתן לעשות השתלת עור, לפעמים עשינו והיא כשלה. השתלת עור בעצם מצליחה לרפא את הפצע, או שזה רק אסתטי? לא, זה לא עניין של אסתטיקה, אלא כאשר יש לנו פצע שהוא פתוח, ולאורך זמן הוא חושף את המטופל לסיבוכים. או לבעיות, כן, זיהומים, אי נוחות, כאבים, כמו שאמרת, הפרשות, זה לא נעים לא למטופל ולא למשפחה, ולמעשה אנחנו רוצים לקצר את זמן ההחלמה. השתלת עור זו אחת מהאופציות, אבל היא לא תמיד ניתנת לביצוע, וגם מדובר בפרוצדורה שהיא לא קטנה, דורשת חדר ניתוח, ולמעשה רג'נרה, שזו הטכנולוגיה החדשה, באה ונותנת מענה לאותה פרוצדורה של השתלת עור, אבל בדרך אחרת. אז מה עושים? למעשה אנחנו במקום לקחת חתיכה של עור מגוף המטופל, מהאזור התורם, אנחנו לוקחים ביופסיה שהיא יחסית קטנה, ובעצם פה הפטנט, אנחנו לוקחים... מאיפה הביופסיה? הביופסיה יכולה להיות מכל מקום בגוף, זה יכול להיות מאזור הבטן, מאזור הרגל. בדרך כלל מדובר על ביופסיה של בין 8 ל2 סנטימטר, פצע שהוא יחסית קטן, ואותו אנחנו תופרים בעצם, אז אין לנו בעיה של ריפוי, ואת אותו האור שדגמנו אנחנו בעצם מפרקים לחלקיו, ואת אותם תאי אור שעכשיו אני מקבל אותם במיצוי בתוך נוזל, אני מזריק לפצע, ובעצם אותם תאים צריכים לעבור את אותו שלב של קליטה, כמו בשתל האור. זה ממש השתלה... זו השתלת אבל לא של אור, אלא של תאים. של תאי אור, בעצם מיקרוגרפט, במקום סקין גרפט, אז ממש מיקרוגרפט, ולמעשה אותם תאים נקלטים, ואנחנו רואים צמיחה של אור מהשוליים של הפצע ומתוך הפצע עצמו, מה שלא קורה באופן נורמלי. זה משהו חדשני שעכשיו הגיע, או שזה קיים כבר בשנים? הקונספט עצמו לא חדש, אבל היכולת שלנו לקחת בפרוצדורה שיכולה להיעשות בצורה אמבולטורית, או אפילו במרפאה, בתוך זמן קצר... זה לא ניתוח, זה עניין של 20 דקות, נכון? נכון, 20 דקות, חצי שעה. אנחנו קוצרים את האור, המכשיר יודע לעשות on the spot, הוא יודע להפריד את התאים מהדגימה שלקחנו, ובעצם אנחנו מיד מחזירים את התאים לאזור הפצע, ומקדמים את ריפוי הפצע. באיזה סוגי פצעים מדובר, או שזה מטפל כמעט בכל פצע שהוא... זה לא העניין של למה נגרם הפצע, אלא האם הפצע מוכן. זאת אומרת, אותם השיקולים שיש לנו
כאשר אנחנו ניגשים לפצע ושואלים האם הוא מוכן להשתלת עור כן או לא, במידה והתשובה היא כן, הפרוצדורה הזו של הרג'נרה בעצם באה בחשבון גם כדי לקדם את ריפוי הפצע וגם לקצר את זמן ההחלמה. מה אחוזי ההצלחה שם? כי תמיד שואלים בעולם הרפואה, זאת אומרת, אתה יודע, אין 100%. אין 100%. זה לא מדע מדויק. וזה לא מדע מדויק. זה כמו מזג אוויר. נכון. זה אותו סוג. אתם מתעסקים בחיי אדם והם מתעסקים בגשם, אבל תמיד אני אומר, אין 100% אף פעם. אז אחוזי ההצלחה הם מאוד מאוד גבוהים, ויותר מזה, אנחנו נותנים את הטכנולוגיה הזו דווקא לאותם אנשים שדווקא הפרוצדורה הקלאסית של השתלת עור נכשלה בה, אבל לא רק, אפשר לקחת את הטכנולוגיה הזו ולעשות את זה כבר מהפעם הראשונה. לא חייבים לעשות השתלת עור, לראות אם היא תיכשל או לא. אפשר ללכת על זה. אפשר ללכת על זה ישר, כן. יש איזה תופעות לוואי או דברים אנשים שזה לא מתאים להם? אז בניגוד לפרוצדורה הקלאסית של השתלת עור פורמלית, פה תופעות הלוואי הן הרבה יותר קטנות, גם בגלל שגודל הרקמה שצריך בעצם לדגום היא הרבה יותר קטנה. זה כרוך בהרדמה מקומית, בניגוד לפעמים להרדמה כללית ופרוצדורה שנעשית בחדר ניתוח. זו פרוצדורה שנעשית בעצם, טכנית אפשר לעשות אותה במרפאה, היא לא כואבת, אפשר להוסיף גם הרדמה מקומית לאזור שממנו לוקחים את העור, אבל היא לא כואבת, וזמן הפעולה הוא מאוד מאוד קצר, ולמעשה לא נדרש אשפוז. באותו יום הולכים הביתה. ואתה רואה את הסגירה של הפצע? אחוזי הצלחה מאוד מאוד גבוהים. זה לוקח קצת יותר זמן, כי אנחנו פה מפעילים תהליך ביולוגי ודוחפים אותו קדימה, אבל אחוזי ההצלחה מאוד מאוד גבוהים, מעל 80-90% הצלחה, ושוב, הצלחה לא מבוטלת בכאלה שכבר נכשלו עם שתל עור בעבר. יש איזה קשר לפצעי לחץ, או שזה לא מטפל בדברים האלה? אז זה לא העניין, שוב, פצע לחץ זה אחד מהפצעים שאנחנו מטפלים בהם, ואם הפצע טופל ועכשיו הוא מוכן להשתלת עור, אז הרג'נרה בהחלט באה בחשבון ויכולה להתאים. אוקיי, מעניין מאוד, וזה חשוב מאוד בתקופה הזאת, ומסייע כמובן להרבה מאוד מפצועינו הרבים. תודה רבה לך. תודה לך.